במעגל שלנו, שיצאנו שם, שלושה חברים לא חזרו איתנו. ואתה יודעת, לא גילינו את זה ביום הראשון, ואת בתקוות, ואת מתפללת. ואת אומרת, אני יודעת שהוא יצא מזה, שהם יצאו מזה. וזה לא קורה. התחבקנו, רקדנו. זוכרת, עמית היה ממש קרוב אליי. אני זוכרת שממש רקדנו שם, יש לנו סרטונים ביחד באותו יום. גם את היינו במסיבה, כאילו, מה... ממסיבה להפוך, כאילו, זה קשה גם מבחינת בראש לעשות את זה. אתה, את נלחמת על החיים שלך. אני זוכרת שצעקתי לידי טוב שלי ולא ראיתי אותו, כאילו. אז פשוט, את רצה, את לא באמת מסתכלת לאחור. ואז רון כנראה שמע אותי או שהוראה אותי, אז הוא תפס לי את היד, אמר לי, רוצי, את איתי. פשוט מתחילים לרוץ, לרוץ, לרוץ. אנשים איתך רצים ונופלים כאילו על הרצפה, ואת לא יכולה לעשות כלום. את יודעת שאם את רצה, את מתה. אני זוכרת שהמשפחה שלי התקשרה אליי, ולא רציתי להלחיץ, ועניתי, ואחותי הייתה על הקו, והייתי ברמקול, ואז היא שמעת היריות כאילו. אז היא אמרה לי, מה זה נופר? מה זה, תקשיבי, יורים עליי, הכל טוב, אני עושה הכל בשביל לצאת מפה, אני אוהבת אתכם, ואז נכבה לי הטלפון. לא דיברתי איתם שעתיים, שלוש. ואז הצצנו לכביש. ואז זה היה חמישה גברים עם נשקים כאילו שהלכו ממש. ורפלקס צעק לי, רון, זה מחבלים. והם שמעו אותנו. ואז הם הסתובבו אלינו, ואני ורון ישר רצנו. ולא יודעת איך, הוא פשוט היה כמו שיח כזה ממש גדול מעץ. פשוט פתחנו אותו עם הידיים ואמר לי, קפצי לי בפנים, קפצי לי בפנים. אנחנו בתוך השיח, הבן אדם מרחק שלי ושלך. הוא מולי, אני שומעת אותו מדבר בקשר, הם מחפשים אותנו, כי הם שמעו אותנו. ואז שהוא ממש היה קרוב אלינו, רון פשוט שם לי שני ידיים ככה, שמתי לו את הראש, ממש לא רציתי לשמוע את זה, וחיכינו. אני זוכרת שבקושי אני ורון דיברנו אחד עם השני, וכל אחד, רק תפילות, זה מה שעבר לי בראש במשך השעתיים האלה. ואז לא יודעת איך בורא עולם, פשוט הוא לא ראה הוא לא ראה את השיח. הוא לא ראה אותנו. גם שכבר לא ראינו את המחבלים מולנו, אז היריות הן כל כך קרובות אלייך, שאת כבר רואה את הכדורים כאילו. אז אני זוכרת שבאיזשהו שלב כבר לא אכלתי לשמוע את היריות האלה, שכבר אמרתי לו, די, זהו, יאללה. אני כבר לא מסוגלת עם הפחד הזה. ואז רון ממש תפס לי את הפנים, אמר לי, נופר, אנחנו יוצאים מפה, אל תשברי עכשיו, זה לא הזמן. תשארי חזקה כמו שהיית עד עכשיו. אז את נשארת, כי את יודעת שאת חייבת, גם בשבילך וגם בשבילו. הסתכלנו ואז אנחנו רואים טנק של צבא פה, חייל ושוטר פה, שתי שוטרים פה, ובאמצע כמו 20-30 ישראלים. ממש יצאנו, צרחנו להם, אנחנו ישראלים, לא לראות, לא לראות. הגענו. טיפה נשמנו, הביאו לנו מים שנייה, הכל בסדר, אתם פה. לא עובר 4 דקות, פתאום שלחו לנו RPG על הרכב שהיה לידינו. אני זוכרת שהיה לידי מישהו, הוא ממש, הוא דפק ככה את הראש על הרצפה, ואמרתי לו, הכל בסדר. תירגע, כאילו, קח מים, הכל טוב, כאילו, אנחנו נצא מפה. ואז הוא ממש הרים לי את הראש, הוא אמר לי, את לא מבינה, את לא מבינה, החברה שלי, כאילו, נשרפה לי מול העיניים. אז פשוט... ליטפתי אותו ולא היה לי יותר מדי מה לעשות. ואז שהתחלנו נסיעה, פשוט ראינו את כל הכביש. נוראי. נוראי מה שראינו שם. גם שם רון אומר לי, תעצמי עיניים, אני אומרת לו, רון, אני לא רוצה, אני כאילו, בא לי לראות. זוכרת שירדנו מהאוטו, שם נפל לי הסימון שכאילו, אני בטוחה. אני בחיים, יצאתי מזה. זה כאב שהוא לא... שאף אחד לא מכין אותך, לא לכאב הזה. בגיל כזה, ולא לתסריטים שם שראית, שכאילו אומרת, מה, אני בסרט? מה זה כל הריח שהיה שם? מה, הבחורה לידי אחת גוססת, אחד בוכה על חברה שלו, אחד עם כדור פה, אחד עם כדור פה, את כאילו... או... איפה אני, כאילו, מה זה? ואז את מעכלת, שזה הכי קשה, על להקל, על לשבת בבית, להתאבל על החברים, להתאבל על עצמך. התסריטים שרצים לך בראש כל לילה. אבל גם אם נופלים, אפשר, מותר, תמיד מותר. שאלה לזכור שצריך לקום, כאילו. והכל בסדר, כאילו אני פה. זה מה שאני תמיד מכניסה לעצמי.